תבשיל תירס עם פלפלים ובצל, תבשיל מהיר וקל הכנה, בקלי קלות, ויש לכם תוספת נהדרת לכל מנה שתרצו. אני מחממת סיר, אני שמה ככף של שמן קנולה, בערך כף. לזה אני מוסיפה ככף של שמן זית. השמן שלי כרגע חם. עכשיו, מה שאני עושה, חתכתי מראש גזר, בצל אחד גדול ושני פלפלים בינוניים ככה לקוביות. אני פשוט מוסיפה אותם. אני ככה מטגנת עד שהירקות רכים, משהו כמו 5 דקות הבצל לא חייב להזיז אלא להיות רך. מדי פעם לערבב, לא לשכוח. לאחר 5 דקות הירקות הרבה יותר רכים. לזה אני מוסיפה, יש לי כאן גרעיני תירס קפואים, 800 גרם, אז להוסיף אותם לתוך הסיר. אני מוסיפה גם מלח, משהו כמו כפית או לפי הטעם, פלפל שחור, קור. ולכל זה אני מוסיפה מי ברז, מילאתי ככה בקערה, אני רוצה משהו עד שזה ככה יגיע עד הגרגירים. זהו, אני מכסה ומבשלת ככה משהו כמו 6 דקות, מדי פעם לערבב. לאחר כ-6 דקות התירס רך, וגם הפלפלים. יש לי כאן פטרוזיליה, משהו כמו חצי כוס. אפשר גם שמיר, מי שאוהב. עכשיו, מי שרוצה להוסיף שנשום יכול להוסיף, ויש עוד משהו שמי שלא עושה את זה בשרי, אני יכול במקום השמנים לשים כף של שמן קנולה ומשהו כמו 30 גרם חימה, וככה לטגן את הבצל והפלפלים בהתחלה, ולאחר מכן להוסיף את התירס והנוזלים. יצא לכם מנה מאוד מאוד טעימה עם חימה, אבל כאן אני עושה את זה פר ושיתאים גם למאכלים של בשר. זהו, יש לנו כאן תירס מאוד טעים, תבשיל קל, הכנה ומהיר, בתיאבון.